Good afternoon. My name is Aaron Wander, and I'm from the American Korean Yekhayam. I couldn't be more excited to be with you here today. I'm 22. I grew up in New York, and I graduated last June from Princeton University, where I studied politics and poetry. I've waited 11 years for this day, half my life, and it's one of the best of my life already. ראשית, והכי חשוב, סליחה על מבטא שלי. שנית, אני רוצה להודות לכל משפחתנו שתומכות בנו מביתיהם באמריקה, אירופה, אוסטרליה, דרום אפריקה, ישראל, מכל רחבי העולם, ולכל משפחתנו וחברינו שהגיעו לטקס היום. האהבה שלכם נותנת לנו את האומץ להמשיך בדרכנו. שלישית, אני רוצה להודות לכל צוות גרעין צבר, שבזכותם הגענו לרגע הזה. הם באמת רואים למחיאות כפיים. הם עכשיו חלק מהמשפחה שלי ושלכם. הם עוזרים לנו להגשים את חלומנו היום, וידאגו לרווחה שלנו מחר בשנים הקרובות. התחלתי לכתוב את הנאום הזה בביתי לפני כמה ימים. העלייה לארץ עדיין הייתה חלום בשבילי. לא יכולתי להאמין שתוך מספר ימים אהיה בארץ עם כולכם. אני יודע שאנחנו כבר שנים חושבים על היום הזה. כולנו רוצים להיות חלק מהעם הזה, חלק מהמדינה המצוינת ומטורפת הזאת, חלק מהחלום שלא היה למיליוני יהודים את ההזדמנות להשתתף בו. בנוסף לכל החוויות המרגשות ומשמעותיות שמחכות לנו בדרך, אנחנו יודעים שיהיה קשה. אולי זה כבר לא בדיוק מה שדמיינו. קצת יותר חם ממה שזכרנו, מתגעגעים הביתה יותר ממה שציפינו, ומרגישים יותר זרים פה ממה שקיווינו. למרות זאת, אני רוצה להזכיר לעצמי ולכולם שסוף סוף הגענו. נגד כל הסיכויים, הגענו לארץ שחלמנו עליה מאז שהיינו ילדים. הדרך תהיה ארוכה, אבל לפחות לקחנו את הצעד הראשון. יש לי תפילה קטנה בשבילנו, שלעולם לא נשכח את הסיבות שגרמו לנו לעלות לארץ ולהתגייס, החוויות היהודיות, מורנו ומשפחתנו, וההיסטוריה היפה והעצובה והנפלאה שלנו. כשתהיה לנו שמירה באמצע הלילה, וכשנחזור הביתה אחרי שבועות ארוכים וקשים, אני מקווה שנדאג ונתמוך אחד בשני. אני מתפלל שתמיד נזכור את השאיפות שלנו ברגע הזה, להתחיל חיים חדשים, חיים עם משמעות, לעזור לבנות את ביתנו, להגן על המדינה והעם היהודי. תודה ובהצלחה.